אני הולכת לנפץ הרבה מאוד סטיגמות ושיטות בתחום שלנו, בתשובות שלי. זאת האמת, אני לא אשנה אותה בשביל למכור מוצרים, ואני לא אשנה אותה כי זה מה שלימדו ולמדנו במשך שנים בתחום. זו פינה חדשה בערוץ. חשבתי ככה למצוא מקום כאן בערוץ לכל השאלות שלכם שאני לא מספיקה לענות בכל מקום ולרכז את זה בסרטון. אני לא יודעת אם הסרטון הזה יהיה שבועי או חודשי. בכל מקרה, הפינה הזו מתחילה מהיום כאן בערוץ, מיד אחרי הפתיח. היי רחלי ותודה רחלי, וכמובן אני אדלג על השם של מי שרשמה לי, כי רוב השאלות נרשמו לי בפרטי והן בונות ציפורניים ומן הסתם לא רצו להיחשף, וזה בסדר גמור. אז שאלה ראשונה, עם איזה פצירות את משתמשת בעבודה? אני משתמשת בשלוש, בפצירה עדינה ומגה גטו בפיניש, בסוף, מכיוון שאני מניחה את האקריל בצורה מאוד נכונה. אין לי הרבה שיופים, אני לא צריכה לקחת פצירות גסות, מה שבמרבית המקרים אני שומעת מבנות שאחרי שהן מניחות חומר, הן משאיפות בפצירות מאוד מאוד חזקות, וזה פשוט מיותר. תלכו שלב אחד אחורה, תניחו נכון את האקריל, לא יהיה לכם הרבה מה לשייף. והדבר היחידי שאני משתמשת בפצירה גסה זה בשיוף לאפס. אם אני לא עובדת עם המכונה עם ראש מנדרל לשייף לאפס את הדבקת הטיפס, אז אני משתמשת בפצירה חזקה, שזה ממש תוך שתי דקות אני מסיימת את כל הציפורניים. שאלה שנייה, האם את יכולה להסביר על השיטה המשולבת קצת יותר? לא לימדו אותי בבית ספר על השיטה הזאת. השיטה המשולבת, כבר דיברתי עליה כל כך הרבה, וגם בסרטונים בערוץ, וגם עניתי מלא תשובות, וזה עוד מקום שאני באמת אדבר על זה שוב. השיטה המשולבת היא שיטה מאוד חזקה, מאוד עמידה, היא מאוד נכונה מקצועית, ואני אסביר את זה גם כן, והיא טובה גם למי שבתחילת הדרך או אמצע הדרך שלא כל כך עדיין יודעת לשלוט עם המכחול, עם האקריל. קודם כל, יש לקוחות מבחינה מקצועית, יש לקוחות שיש להן שומן בציפורן. הפריימר לפני האקריל לא יעזור, האקריל מתנתק ומתרומם. יש לקוחות שעובדות חזק עם הידיים, עם האצבעות, אם זה בנות שהן סטודנטיות, שהן כותבות הרבה, אם זה בנות שהן מקלידות, קופאיות בסופר, במחשב, רוב היום, רוב זמן העבודה שלהן מוקדש לעבודה במחשב, אקריל מתנתק, הן מפעילות לחץ, אקריל מתנתק, הדבק לא מתנתק. הדבק, אני יכולה להגיד ש-99% לא מתנתק, ולכן מבחינה מקצועית זה הרבה יותר טוב. דבר נוסף, מבחינת העבודה שלנו, מי שעדיין לא יודעת כל כך לעבוד עם מכחול וליצור כדורים ולסדר אותם ולהניח אותם נכון על הציפורן, הדבק ישמור עליה, כי גם אם לא הנחת כדור נכון ואת עושה סגירות, זה לא יושב על הציפורן. על הציפורן יושב שכבה אחת או שניים של טבילה, הדבק לא יתרומם. כמובן, בהנחה שאת עובדת טוב, שאת לא הנחת, לא מרחת דבק על האור וטבלת את הציפורת בהפקה וכל ההפקה על האור, ברור שזה כבר לא יעזור. אבל אם את מניחה דבק נכון, ואני מניחה שכן, כי רוב הקושי אצל בנות זה באמת העבודה עם מכחול, לא עם טבילה, לא עם דבק. לכן הדבק ישמור עלייך, הטבילה תשמור עלייך, והשיטה של שניהם, גם טבילה וגם מכחול, לחבר את זה ביחד, היא שיטה שחבל על הזמן. אני עובדת איתה שנים, כל לקוחה חדשה שתיכנס לכאן למקום, אני לא יודעת אם יש לה ציפורן שומנית, אין לה ציפורן שומנית, אני פשוט נהנית לעבוד בשיטה הזאת, אני רואה את התוצאות, איך הן חוזרות אליי. דבר נוסף, אני גם חוסכת בחומרים.
לא בשביל זה אני עובדת, אבל זה גם עוד נישה של למה השיטה הזאת בעיניי היא שיטה מעולה. אני לא צריכה לשים את כל החומרים המקשרים. דבק לא צריך חומר מקשר, דבק זה דבק, הוא נדבק לציפורן. כך שבאמת מכל הבחינות אני מאוד מאוד ממליצה עליה. שאלה שלישית, אני גרה ביפו וכל הבנות ציפורניים שאני מכירה לא גובות כסף על קישוטים. האם את ממליצה לי כן לגבות? ברור, ברור שאני ממליצה לך, אין פה בכלל שאלה. אני תמיד אומרת שהמילוי זה המשכורת שלנו, לא הבנייה ולא הקישוטים, המילוי. כל לקוחה שחוזרת זאת המשכורת. אבל זה מה שלמדנו בקורס, זה העבודה, על זה הם משלמות. לא על הקישוטים, קישוטים זה זמן עבודה. אם אני עכשיו צריכה לשבת בעוד 20 דקות ולצייר לה על כל הציפורניים, למה שאני אשב 20 דקות סתם ככה? מלא למרוח לה, בסדר, לא גובים על זה. למרות שיש גם כמה בנות שאני יודעת שכן גובות. אבל קישוטים? איפה הכסף של הקישוטים? מי כמוכם יודעות כמה כסף עלו הקישוטים? אם זה מכחולי עבודה, ואם זה הפקות, ואם זה מדבקות, ואם זה אבנים, ונייר פויל, וחול, וואי, לא חסר, חותמות. כל הדברים האלו עלו לנו כסף בזמן לימוד. הלכתם לקורסים, הלכתם לסדנאות. איך אני אתן דבר כזה ללקוחה שבאה לכאן ומשלמת לי על מילוי, ואני אשב עוד 20 דקות, קחו חצי שעה. עוד חומרים ועוד זמן עבודה בחינם, זה לא מעניין אותך אם אף אחד לא גובה על קישוטים. תגבי על קישוטים, יעריכו אותך גם יותר. טוב, אז שאלה רביעית, האם את משתמשת בסילר? הוותיקות זוכרות את הסילר, כי פעם השתמשנו בסילר. היום אני כבר לא משתמשת בסילר, כמעט ולא, אני משתמשת בטופקוט. הוא מחליף לי את הסילר, אני עובדת גם הרבה עם ג'לים. הטופקוט מצוין. למה נייר פויל שאלה חמישית לא נדבק לג'ל? אז ככה, אני לא יודעת אם מי שרשמה התכוונה לג'ל או ללק ג'ל. לק ג'ל צריך מאוד לשים לב, כי כשהלקוחה מוציאה את היד מהמכונה בשכבה השנייה של הלק ג'ל, תשימו לב, אני לפעמים נוגעת, הוא כמעט חלק, הוא התייבש. אני צריכה רק לשים טופקוט וזהו. אין מצב שהפויל ידבק אליו. הפויל, הנייר פויל נדבק. נדבק לג'ל רק כשהמשטח כאן דביק. אני מניחה, לוחצת ומרימה, ואז מה שיש פה נדבק לפה. אם הוא לא דביק, זה לא ידבק. עכשיו זה לגבי לק ג'ל. יש לק ג'ל שזה כן עובד ויש שלא, אז שימי לב. אבל אם התכוונת לג'ל לציור שבא בקופסאות או בשפורפורות, אז יש לי שתי המלצות. קודם כל להשתמש בג'ל שחור, אין סיכוי שזה לא ידבק, ולבדוק באיזה מכונה וכמה זמן את עובדת. ביובי שתי דקות זה נדבק, אין שום בעיה. בלד, אם יש לך לד, אני יודעת שהרבה מאוד בנות סיפרו לי ש-30 שניות הנייר פויל לא נדבק, אבל 20 שניות הוא כן נדבק. אז ככה תשחקי עם הזמן, לדעתי תשימי 20, אולי 15, אבל אני חושבת 20, תשימי 20 ואין סיבה שזה לא ידבק. שאלה שישית, למה את כל הזמן אומרת השיטה שלי כשאת מסבירה לק ג'ל? כי ככה התחלתי, זו הייתה השיטה שלי. אני לפני 6 שנים, אני כבר לא זוכרת מתי יצאה הלק ג'ל, 5-6-7 שנים, משהו כזה, תפסו אותי במילה, קיבלתי כמו כולכן לק ג'ל מסוכנים, ומאוד התלהבתי מהרעיון, ועשיתי למרבית הלקוחות, עשיתי לכל הלקוחות לק ג'ל, למרביתן זה התקלף, ולחלק מאוד קטן זה לא התקלף. לא הבנתי למה, כי אני פועלת לפי הוראות יצרן, ומה שונה הלקוחה הזאת מהלקוחה הזאת? ויש לי פה קבוצה קטנה ופה קבוצה גדולה. ולא הבנתי מה, ואז אמרתי, אוקיי, אולי אני אשים שכבה אחת של הגנה, של חציצה, כמו שאני תמיד מסבירה. ואז הלק ג'ל יהיה על החציצה ולא על הציפורן הטבעית. כי לקוחות שלי שעושות בנייה פה ומילוי, הלק ג'ל אצלם שום דבר לא התקלף ושום דבר לא זז. אז למה על ציפורן טבעית זה ככה? אז באמת אחרי שעשיתי את החציצה, שום דבר לא זז ושום דבר לא התקלף, חזרו לי אפילו אחרי חודש. לכן באמת אני תמיד אומרת באופן הכי טבעי, השיטה שלי, השיטה שלי. כי אני ישבתי ועשיתי את זה, אני לא יודעת אם עוד בנות חשבו על אותו דבר, ואולי כן. אבל מבחינתי, אני ישבתי באותו זמן וחשבתי מה לעשות, ובאמת זה לקח לי ככה כמה חודשים עד שבאמת התקבעתי ואמרתי, אוקיי, זהו, בול, עכשיו שום דבר לא יזוז ושום דבר לא יתקלף ללקוחה שלי. ולכן אני יכולה להגיד שזו השיטה שלי. שאלה מספר 7. ראיתי בסרטון שלך שאת לא משתמשת בפריימר. למה?
כי אין לי צורך. אני, כשאני עובדת בשיטה משולבת, אני לא צריכה שום חומר מקשר. הדבק לא צריך שום חומר מקשר. כמו שהסברתי מקודם, דבק זה דבק, ואני לא עובדת לא עם פריימר ולא עם אף חומר אחר. שאלה שמינית. ראיתי באחד הסרטונים שלך שהשתמשת בראש שיוף סיכה קטן, ואמרת שתגידי אם הוא טוב ואת ממליצה. אז כמו שמרביתכן יודעות, אני לא יעלה על המדף מוצר שלא ניסיתי אותו פה והוא לא עבד יפה עם כל הלקוחות שלי ולא נתקלתי בשום בעיה. זה לא משנה אם זה מוצר או אם זה חומר או אם זה לק או אם זה פצירה, זה לא משנה מה. אני עובדת פה על השולחן הזה, כמו שאתן רואות תמיד בכל הסרטונים, עם הלקוחות שלי. הוא טוב, הוא עולה לשם, למדף. אני מקבלת המון מוצרים וחומרים מאירופה ומארצות הברית, אני בודקת, אני כמעט 80% אני יכולה להגיד לכם שאני פוסלת והם לא טובים, ואותו דבר לגבי הראש הזה, אני מאוד מאוד התלהבתי ממנו, אני עדיין רוצה להמשיך לעבוד איתו, ברגע שיהיה לי דעה ואני באמת יאמין במוצר, רק אז הוא יעלה למדף. אגב, בדיוק עשיתי את אותו דבר עם הראש שקראתי לו ראש קרחת, שכולכן כבר מכירות אותו בארץ, זה ראש שאני קיבלתי ואני התלהבתי ממנו ברמות, ובאמת קראתי לו ראש קרחת, וניסיתי וניסיתי וניסיתי, ניסיתי על ציפורן כסוסה, וניסיתי על כל כך הרבה, עד שבאמת הייתי מרוצה ממנו, וקיבלתי אגב כמה ראשי קרחת, ורק אותו אהבתי. ועד שהייתי מרוצה, רק אז הוא עלה למדף והוא יצא באמת לפרסום. אז אותו דבר עם הראש הקטן הזה. שאלה שיעית, אני לא מצליחה להירשם לערוץ, איפה נרשמים? אני חוזרת על זה בכל פעם, וקודם כל בוא נעשה סדר. אתן רואות עכשיו את הסרטון, מעט תגלגלו עם העכבר, מתחת לסרטון יש קובייה אדומה. בעברית רשום יירשם כמנוי, באנגלית רשום subscribe. תלחצו עליה. אם אתן לוחצות ואתן לא רשומות ומופיע איזושהי הודעה מגוגל שאתן לא רשומות לגוגל, ההרשמה כל כך פשוטה. ההרשמה לפייסבוק יותר מסובכת ממנה. שם, סיסמה, מייל, זה הכל. חוזרות לכאן, לוחצות על הקובייה האדומה ואתן רשומות. דבר נוסף, בגלל שהרבה ממכן לא מצאתם את הקובייה האדומה ולא ידעתם, בכל סרטון, באמת במהלך כל החודשים האחרונים, בעריכה שמים לכם את הכפתור האדום כאן על גבי המסך, אני לא יודעת אם הוא פה או אם הוא פה, לצורך באמת שתבינו, אני עכשיו אשים אותו כאן, פה בתחתית המסך, עריכה גם תשים אותו, פשוט תלחצו על הכפתור, זה הכל, זה כל כך לא מסובך והכי פשוט. ושאלה עשירית, שבעצם זה לא שאלה, אני אבחר בפינה הזאת שלנו כאן, כל פעם תגובה שנרגשה אותי מאחת או מאחד הצופים כאן בערוץ. זאת הסיבה שבעצם פתחתי את הערוץ. כשאני רואה את התגובות האלו, אני יודעת שבאמת אני עוזרת ואני נותנת, ואתם אוהבים את הסרטונים והם עוזרים לכם, הם עוזרים לכם בעבודה. ולכן אני אהיה חייבת לשתף תגובות כאלו באופן אישי עם כולם. אז הפעם התגובה היא לא של בת, זה של בן, וקוראים לו מתן. ומתן, כמה אני התרגשתי שראיתי את התגובה שלך. אז קודם כל, המון המון תודה, ואני מאחלת לך בהצלחה. ומתן רשם לי כך, את כל כך מחזקת אותי עם הסרטונים שלך. אני כמעט כל ערב צופה בהם ולומד המון. רק את יכולה להבין אותי ולדעת כמה זה קשה בהתחלה, כשלקוחות לא חוזרות, כשהציפורניים מתרוממות וכל מילוי לוקח שעות. הייתי ממש בדיכאון עד שהבנתי שיש דברים קטנים בעבודה שלי שהם באמת לא טובים, כמו הנחה לא טובה, סגירה לא נכונה או הדבקת טיפס ושיוף לא טוב. ופה בערוץ את נותנת טיפים ומראה שזה באמת לא כל כך קשה. סתם לדוגמה, במקום להיזהר בשיופים ולפצוע, בזכותך קניתי את הראש קרחת ופשוט כיף. לקוחות עמומות שהן פציעות, זה פשוט חלום שמתגשם, ועוד המון דברים קטנים שמשנים את הכל. אז מתן, שוב, תודה רבה רבה לך. תודה לכם, לצופות בערוץ, על התגובות, על הלייקים שלכם. כל זה מחזק ומעודד אותי לעשות עוד סרטון ועוד סרטון ולהשאיר את הידע שלכם בהמון ניסיון, בהמון טיפים שיש לי לתת לכם והם לא נגמרים. אז עד הפעם הבאה בפינה שלנו, אני לא יודעת אם היא תהיה שבועית או חודשית, אבל זה יהיה באמת תלוי בקצב של השאלות שלכם, אנחנו נתראה בסרטון הבא. מישהי אחרת מגיעה אלייך ולמילוי ווואי, ואת רואה...